טוב, תראה לי בבקשה את ברק רביד. לא מעט ציוצים משעשעים של ברק רביד, חלקם הותרו לפרסום. בכירים אמריקנים אומרים שממשל ביידן מנסה להכיל את הלחימה בין ישראל לחיזבאללה ככל האפשר, בזמן שהוא מנסה להשיג הסכים הפסקת אש בעזה. הבית הלבן סבור שרק הפסקת אש בעזה תאפשר לבלום הסלמה משמעותית בגבול ישראל-לבנון, ותביא לרגיעה שתאפשר הגעה להסדר מדיני חדש בצפון. יו, ואלה אחרי זה מדברים על קונספציות, על קונספציה, שביבי היה בקונספציה, כן, אלה מדברים, כל היום בלבלים לי את המוח, כאילו, תקשיבו מה הם אומרים. לפני פרופסור, תראה לי את את הלנקרי, יש איזה אחת לנקרי ב... תליה לנקרי, אלוף משנה בדימוס, בדימוס. היא מתראיינת לא מעט בתבלה 12, ואני מבקש שתשימו לב מה האנשים האלה אומרים. אפשר לשמוע אותה, בבקשה, תודה. צריך להגיד, לא יהיה אכפת לנו אם נראה את סינואר, אחר כך יוצא ועושה וי, ולהגיד, הפסדנו. לא, יש הרבה הישגים בדרום, לא עד הסוף מה שרצינו. שאלה שאתה מתווך את זה לציבור. בדיוק, השאלה היא הסברה, ואם לאורך כל הדרך לא טיווחת את ההישגים. אבל תליה, יש הרבה מאוד אנשים לציבור שזה מה שהם רוצים. בוודאי. זה מה שהם רוצים, הם רוצים לראות את סינואר. הם רוצים לראות הראש של סינואר. בסוף שצריך לבחור בין האפשרויות, זו האפשרות הכי חשובה להם, לא החטופים שחוזרים. וזה מבחינתי הדבר המטריד, כי כדי להסתכל על השלם, הוא צריך לבוא ולהגיד, אני צריך עכשיו לעצור את המלחמה בגלל החטופים, קודם כל. כמה שטויות הם מדברים? והוא אומר לה, זה הכל עניין, איך אתה מוכר את זה לציבור? ברור, הכל עניין שלך תבוא. אין באמת מחבלים. אין סינואר חי או מת, אין חטופים, אין כלום, זה הכל עניין. הכל שאתה מכריז את ניצחנו, בואו נכריז ניצחנו ונצא, נפלא, ואז יהיה גם הסכם עם חיזבאללה, והאיראני יצליקו את כל... לא, וגם אין בעיה, גם אין בעיה שמי ששלח אנשים לשחוט ילדים, לאנוס נשים, אין בעיה שהוא יצא עם וי אחרי האירוע הזה. רק צריך לתווך את זה לציבור. בדיוק. זה פשוט, תראה, הם מבחינתם, הציבור הרי תמיד היה מטומטם. והם, בעזרת תיווך, יכולים למכור לו את הכל. רק שאני חושב שמה שעשה סינואר, צריך להגיד, לא הם, הם באמת, תחתית החבית. סינואר הביא למצב בחברה הישראלית שיהיה הרבה יותר קשה לתווך לשטויות בשנים האחרונות. בטח אנשים מסוגה של תליה לנקרי. הציבור הישראלי יודע שאם סינואר יוצא עם ידיים למעלה, לא משנה כמה תליה לנקרי יצטובבו בעולם, אנחנו הובסנו. הובסנו, אין דבר אחר. לא שצריך... לא, אין... אני, אגב, והייתי שמח לראות את תליה לנקרי... אני מבקש, כשמוחאים כפיים פה באולפן, מוחאים כפיים כמו שצריך. זה לא שמישהו עושה לי ככה כמו בקונצרט. מוחאים כפיים! זה הפטריוטים פה. כן, בבקשה. אני רוצה לדבר על הפן האחר של ההסברה ואיך מוחאים את זה לציבור. זה לא איך מוכרים את זה לציבור, איך מוכרים את הקו האמריקאי לציבור. עכשיו, אנחנו תכף נדבר על גנץ, אבל כששמעתי את הרעיון שלו ושאלו אותו על כמה הוא משקף את הקו האמריקאי, מבני חוטה, הוא פשוט איבד לגמרי את כל השיווי משקל שלו, וראו שזה נגע בו בנקודה רגישה. כולל הדברים של דובר הבית הלבן ברק רביד, זה פשוט לא יאומן מה שקורה כאן. ואני חייב לומר, כבן אדם שבא מהמחוזות הללו, יש פה בעיה אמיתית של נאמנות, וצריך להגיד את הדבר הזה. את מי האנשים האלה משרתים? אני חושב שמפלגת העבודה של פעם, שהייתה ציונית אמיתית, וידעה לשים קו אדום וללכת גם מול הקו האמריקאי, איפה אותם אנשים במחנה הזה? הם ממש איבדו את הרוח הציונית, ואותי זה מזעזע. יום ליום לי מתחבר, א', מה שמשה אומר זה ברור נכון, אבל מתחבר לי שמעולם לא נעשתה ישיבה במערכת הביטחון הישראלית ששאלה מה החמאס רוצה. מה... עכשיו בטח זה לא נעשה. האישה הזאת מבינה את המשמעות של סינואר יוצא בחיים הקונפליקט הזה? לא. תראה, אני חושב שהדבר הזה לא יכול להסתיים, שהגופה של סינואר לא נגררת ברחובות שלה. זה לא יכול. מי שעושה דבר כזה, לא מסיים בחיים. אבל יש חטופים והעולם מורכב. אם אנחנו נגיע לסיטואציה שבה הוא יגיד, אוקיי, אני נותן לכם את החטופים, תנו לי לצאת מעזה בשלום, בלי חסינות מהשמדה, אני מוכן בלב שלם לקחת את זה. אבל... זה הדבר הכי פשוט בעולם. א', מי שאונס, רוצח, חוטף, וזה לא מסיים בחיים. והדבר השני ויותר חשוב, מה היא חושבת שסינואר יעשה דקה אחרי שהוא יעשה את הוי הזה? ילך הביתה לנפוש, ייהנה מפנסיה תקציבית. איך הגענו לזה? ייהנה מפנסיה תקציבית. איך הגענו? איך הגענו לזה? מה הוא יעשה? תכנן את השבע. איך האנשים האלה? זה לא רק היא, זה כל הידלינים, וכל יאיר גולני. אבל עם ישראל חזק יותר מזה. כל המהדורות הוולה, כולם מדברים. איך הגענו לזה שהם רוצים להיכנע לסינואר? הם אשכרה רוצים להיכנע, האנשים האלה. איזה מטורפים. רוצים להפוך אותו לסלאח א-דין.
להפוך את החמאס עכשיו למושא הערצה של כל העולם הערבי סביבנו. המטרות, החטופים זאת מטרת מלחמה. מטרת חיסול סינואר והנהגת החמאס לא פחות חשובה מהחזרת החטופים, כדי שלא יהיו עוד חטופים. והטיפשות של האנשים במערכת הביטחון שלנו לפעמים מהממת. Okay.